בתור ילדה הייתה לי איזושהי תחושת שליחות נורא נורא גדולה. הרגשתי, הנשמה שלי ידעה שהיא באה לעשות פה משהו חשוב. לא ידעתי עוד מה. הייתי מאוד מחוברת לעולמות של מעלה. העסיקה אותי השאלה למה אנחנו כאן, מה באנו לעשות פה, איך העולם הזה פועל, מה קורה עם האלוהות. זה היה לי עולם שלם פנימי, שפשוט הלכתי וסגרתי אותו ונפרדתי ממנו, התרחקתי ממהות הנשמה שלי, וחייתי את החיים שציפו ממני כאן בארצי לחיות. בגיל 30 אני נכנסתי לדיכאון עמוק. הדבר שהכי הדהד בתוכי היה, אני לא חיה את החיים שאני אמורה לחיות. אני קיבלתי החלטה שאני עושה ריסטארט לחיים שלי. וזה נתן לי המון ביטחון והמון אמונה, קודם כל בבורא, בבריאה, בכל היקום המדהים הזה שסביבנו. ואנחנו בסך הכל צריכים ללמוד מה החוקיות של היקום כדי באמת לחיות נכון. וזאת המהות הכי מדהימה של האדריכלות הסינרגית. אז אני יעלה אור איבגי. בטייטל הארצי שלי אני אדריכלית. יש לי משרד אדריכלות כבר 25 שנה, מאוד מאוד מצליח. אני עושה בתי יוקרה, בתים גדולים, אבל הדבר הכי חשוב הוא שאני עושה בתים מבורכים. אני עושה בתים עבור אנשים שהחיים שלהם שם יהיו הרמוניים, שהבית יתמוך בהם ושיהיו להם באמת חיים טובים בכל תחומי החיים. עם השנים למדתי המון שיטות טיפול, את כל העולם של המטאפיזיקה ואסטרולוגיה ונומרולוגיה וקבלה ויהדות וטיפול, תטא הילינג, כל נושא של תודעה. כל כלי כזה שהכנסתי אותו גם לחיים שלי, התחלתי ליישם אותו גם על הלקוחות שלי, וראיתי איך קורים ניסים. באמת הרגשתי שאני סוף סוף חיה חיים של הגשמה. מתוך כל זה התפתחה השיטה המדהימה הזו, שאני קראתי לה בשם אדריכלות סינרגית. חיברתי את כל העולמות האלה לתוך העולם של האדריכלות והעיצוב. זה לגמרי לטפל באנשים דרך הבית שלהם, או לאזן את החיים שלהם דרך הבית שלהם. הבית זה האמצעי, אבל זה לא רק, אנחנו גם עושים עבודה עם האדם עצמו. אנחנו מכינים מפה אנרגטית לבית ומפה אסטרולוגית לאדם. דרך המפה האסטרולוגית של האדם אנחנו יכולים לדעת בדיוק מה הצבעים, מה החומרים ואפילו מה הצורות שטובים לאותו אדם. ממש מדע מדויק. ממש מדע מדויק. לפני 7 שנים ייסדתי את השיטה המדהימה הזו, הקמתי את מכללת פיור כדי להפיץ את האור הזה, ללמד את האדריכלות הסינרגית, להנחיל את השיטה המדהימה הזו גם לאדריכלים ומעצבים, אבל גם לכל אדם שרוצה ללמוד איך לחיות את החיים שלו נכון. להתחבר למקום של אני היוצרת של החיים שלי, ולהבנה של מה הנשמה ביקשה לעשות פה. אנחנו הרבה פעמים נוטים לחפש את זה פה, זה לא פה, זה פה. תמיד כשמסיימים את הקורס, זה המשפט שאני שומעת. כל אחד צריך לעבור את התהליך הזה. ואני חייבת להגיד משהו שהוא נורא מרגש אותי, כי בתור ילדה הייתי נורא בודדה. הייתי לבד בתוך העולם הזה שלי, לא היו לי שותפים לעולם הזה. והדבר המדהים הוא שיצרתי לי עולם משלי. יצרתי לי את הקהילה שלי, ואת כל האנשים שסביבי, שהם אור עצום, והאור הזה מקיף אותי כל יום, כל היום. ואני פשוט בהודיה לבורא עולם, על הזכות הזאת ועל המתנה האדירה הזאת. לעשות טוב בעולם זה דבר כל כך חשוב. זה בסופו של דבר מה שבאנו לעשות פה.